קודם כל, הידע שלי הוא מתבסס בעיקרו על כל החומר המקורי, ראשוני, שאני עיינתי בו לקראת כתיבת הספר על האלוף אהרון יריב, שהיה ראש אמ"ן מ-64 ועד 72, ולכן הוא נופל בדיוק באמצע של מלחמת ששת הימים. כלומר, זה לא ידע אישי, זה לא ידע חווייתי, זה לא שקראתי על, זה היה מסמכים, ולמעשה כל מה שאני אדבר, הייתי אומר, הוא ממוסמך. עכשיו, הכל מתחיל ב7 לנובמבר 1965, צריך לשים לב, 7 לנובמבר 1965, אני מניח שכל מי שמתעסק בנושא הגרעיני כבר בקי אשכול, אם היה קנדי וכבר, אנחנו בסוף 65, 7 בנובמבר 65, ואז בישיבה מצומצמת אצל הרמטכ"ל רבין, הוא מכנס ישיבה מיוחדת לנושא דימונה, ואני מקריא כאן, זה למעשה קטעים, אני קצת מדלג על פרטים, אבל זה הקטע, איך הייתי אומר, המכונן. דימונה היא יעד פוטנציאלי לתקיפה, ויש להיערך מהר מאוד להגנתו. הפסקה קלה. כל זמן שאין פעילות איסוף מודיעין מוקדם בידי המצרים, כמו גיחות צילום למשל, מסביר רבין, וכל עוד הצבא המצרי נמצא בתימן, אין אפשרות קרובה למהלך פתע מצרי. לשים לב, הוא כבר מדבר מהלך פתע מצרי והיה ותוקפים. תינתן עדיפות תקציבית להקמת אתר שני לסוללת הוק, כי סוללת ההוק הראשונה הוצבה שם. וכאן הוא נותן, מאשר תקציב לסוללת הוק שנייה. והוא למעשה מסיים במשפט הבא: אמ"ן יעבד תוכנית איסוף לאור הדברים שסוכמו. כלומר, מה שהוא אמר. אני חוזר. אמ"ן יעבד תוכנית איסוף לאור הדברים שסוכמו. למעשה, יש לנו כאן צי"ח של רמטכ"ל לאמ"ן, יקירי אמ"ן, אתה זה שצריך להבטיח את מדינת ישראל בפני תקיפת פתע מצרית של הכור. זהו, זה המשימה שלך, משימה עליונה. בזה הוא גמר. וראש אמ"ן יצא מחדרו, וברגע זה הוא צריך לתת תשובה, אוקיי, אז מה אני עושה? איך אני עונה לצי"ח? צי"ח במובן ציון ידיעות חיוניות, איך אני עונה לדבר הזה? האמת שבאותה תקופה המערך האיסופי מול מצרים בתחום האווירי היה חלש. ובכלל צריך להבין, כל המערך האיסופי, נקרא לו הסיגינטי, האלקטרוני, הוא מקבל את
דחיפה עצומה שלו, רק כאשר אהרון יריב מתחיל להיות ראש אמ"ן. ב-64, ורבין אז נעשה רמטכ"ל. רק ב-64. וכאשר אומרים מתחיל, אז זה לא שלוקחים רהיטים ומזיזים ממקום למקום. זה לוקח שנים. זה בנייה של מערך שלוקח שנים. וכאן, תוך כדי בניית מערך איסופי מול מצרים, והמערך נבנה בראש ובראשונה יבשתית, מול כניסת צבא מצרי, היערכות שלו, תקיפה, כל מה שקשור לקומפלקס היבשתי, גם התחילו אוויר. וכאן ברור שהמשימה המרכזית היא חיל האוויר המצרי. ואז אראלה כמובן מקיים אצלו דיונים, וברור שהאויב המרכזי יהיה המפציצים המצרים. למצרים באותו זמן יש טייסת אחת של מפציצים, אז הם היו חדישים, טופולוב 16. טייסת שנייה הייתה למעשה בהקמה ובתהליך לקראת הפיכתה למבצעית. כלומר, כבר צריך לקחת בחשבון שתי טייסות של מפציצי טופולוב 16. זאת אומרת, סדר גודל של למעלה מ-40 מטוסים, פחות או יותר. והיה ידוע שטייסת שלישית מתוכננת ומיועד להגיע רכש. כלומר, שדיברו ותכננו טיפה קדימה, יש 3 טייסות מפציצים. זה כמות גדולה ביותר. מישהו יחשוב עכשיו, במובן כמה טייסות מפציצים מחזיקים הרוסים בסוריה. לא יותר מ3. כאן 3 טייסות של טופולוב 16, באותו זמן, זה המפציץ מספר 1, שהיה בידי המצרים ושבכלל הסובייטים סיפקו. כמובן שמדברים על מפציצים, אז מפציצים לא נעים לבד, מפציצים נעים עם מטוסי ליווי. ואז היה ברור שצריכים למקד גם איסוף על כל מערך המטוסים המצרים, מטוסי הקרב המצרים. כי כאשר המצרים יבואו לתפוס עם מפציצים ונגיד יהיה 30 מפציצים, יהיה לפחות עוד 100 מטוסים שיגנו עליהם. ואז, אחר כל עבודת המחשב, שהיא כולה הוטלה על יחידה 8200 והיחידה הטכנולוגית של אמ"ן, כל הנושא הזה של בניית מערך איסופי להגנת דימונה מול חיל האוויר המצרי קיבל את שם הקוד סנאטור. עכשיו צריך עוד פעם להבין כאן שמעצם ההגנה רק על הכור הדבר התפתח באופן הכי טבעי למערך על כל חיל האוויר המצרי. על הכל. כשאני אומר על הכל, זה לא רק זה מטוסי קרב והליקופטרים, כל המערך שמזין את חיל האוויר. ועל הרקע הזה היה צריך להתחיל עבודת בראשית. צריך היה לקנות מערכות חדשות בכמויות ומהר. ככאן הלא, איך אומרים, אמנם יודעים, יש בתימן מצרים, אבל זמן לא רב אחרי זה כבר למדו, תימן, אבל זה לא מונע מהמצרים להיכנס לסיני. היה צריך מהר לקנות מערכות
וזה שפע של מערכות, הרבה מאוד גם, לא רק למערכות לגילוי, מערכות למכן, והוקם למעשה בסיס ענק, חדש. והיה צריך לגבש תורה, תול. ואולי הכי חשוב, היה צריך מערך של בני אדם שיפעילו את זה. זאת אומרת, היה צריך להכשיר. אני לא אגיד מאות, אבל זה כמות עצומה של אנשים. זה דרך אגב, by the way, מכניס לאמן הרבה מאוד בחורות. את הנשים, הרבה מאוד בחורות זה מכניס. ולמעשה מתחילת, בוא נגיד 66, 8,200 נרתם לזה, ואחרי זמן קצר כבר רואים בסיס חדש, הכשרות של אנשים, זה לוקח זמן. זה לא רק היה צריך הכשרות, היה צריך את הדבר הכי חשוב לכל דבר, כסף. אתה צריך לכתב. התחילה כאן מלחמה. והסוף היה שנתנו לאמן, למבצע סנאטור, סכום מסוים, לא מספיק, וחייבו את 8,200 לכך שכל הכסף שהוא יקבל, הם מוכרחים לתת לו כסף כדי שהוא יבנה את המערך, הוא יחזיר כהלוואה במשך שנים. וזה קצת מצחיק, במשך שנים אחרי זה 8,200 החזיר לאוצר את הכסף כהלוואה שהוא קיבל. מה שקרה הוא, התוצר היה שמההגנה על הכור, שזה היה היעד העיקרי, צה"ל יכל היה לפתח את כל התפיסה שלו של תקיפות חיל האוויר המצרי. כל המבצע הגדול של 67 הוא תוצר של סנאטור. משם בא כל המידע. כלומר, היה כאן משהו, איך אומרים, ה-by product של הגנת הכור, היה בסופו של דבר הניצחון הגדול בששת הימים של השמדת הצבא המצרי. עכשיו אני רוצה כאן להגיד לך עוד משהו. הלא ערב ששת הימים הם עשו גיחות. היה גיחות. והם הצליחו. כן. הם הצליחו בגיחות. וצריך להבין, כל גיחה, איך אומרים, חקרו אותם וחקרו, כזה היה לפעמים עניין של 10 שניות, זה לא מבינים לפעמים. 10 שניות, פיקשוש. מישהו באיחור או זה, קם טיפה יותר מאוחר, פיקששו. וכמובן שלאור הגיחות, חיל האוויר היה כמו כולו בשיא הכוננות, אבל אני אומר, אני כבר באתי אז לאמן, ערב המלחמה, הנושא הגרעיני שעמד ביסוד, הוא, איך אגיד לך, לא שהוא נשכח, הוא פתאום, הוא לא עמד במוקד. למה? זה קשור... הוא לא עמד במוקד. תמיד, קרה כאן משהו מאוד מדהים. אתה הקמת את הכל, יש הנחיה, תשמע, זה לא, זה פעם אני לא יודע, 20 שנה, 30 שנה, נותנים דבר כזה. הכל בסוף היה, חיל האוויר, כולו היה ממוקד בתוכנית, איך קראו לזה? מוקד, אם אני לא טועה, השמדת הצבא המצרי.
וכל האיסוף המודיעיני, והיה מי היה זה, שייקה ברקת. וכל החבר'ה שלו, זה מה שהיה להם בראש. השמדת הצבא המצרי, דרך אגב, הראשונים אבל, היה לה השמדה, שהיה בראש, המפציצים. ואני כבר אומר לך, בהקשר יותר מאוחר, בזמן ההתשה, המפציצים המצרים, היו יעד מרכזי. ממש יעד מרכזי, אבל כל הזמן שמרו את זה ככה למקרים מיוחדים, אבל המפציצים המצרים. במכה אחת להשמיד את כולם. במילים אחרות, בוא נגיד, אצל הצמרת, החשש היה קיים כל הזמן. בדרגי, אני אומר לך, העבודה, זה היה פחות. עד כאן, ואני רוצה שתדע, דור שלם, שני דור שלם של יחידה 8200, גדל, צמח, למד על סנאטור. כמה שאלות? כמה שאלות קצרות. קדימה. אז יש לנו 65, זה עומד רבין... סוף. כן. זה סוף. סוף 65 רבין נותן את ההוראה ומתחיל המהלך, הפרויקט הגדול של סנאטור, ושנתיים לאחר מכן, אתה אומר, הסוגיה הגרעינית נוכחת, אבל היא כבר לא במרכז. היא לא במרכז. זה קשור לדעתך למה שאתה אמרת, כלומר שהיו גם יש עוד מטרות במלחמה, צריך לנצח, להשמיד את הצבא, או גם להערכות בישראל לגבי הפוליטיקה המצרית. כלומר, האם באמת הם רוצים להשמיד כור גרעיני ישראלי? כי יש דיון במצרים. להגיד לך, איך אומרים? to be frankly, I don't know. אני פשוט לא יודע. אני ממש לא יודע. תראה, אני יכול להגיד לך, אחרי זה כשהייתי, עליתי, שותף סוד וכל הדברים האלה, אף פעם, אני אומר לך, אותי, זה לא היה במוקד החשיבה. ואני הייתי אחראי מודיעינית. כן. לא משנה, אז יש את חיל האוויר, אבל האחריות הלאומית הייתה עליי. לא כל כך הדאיג אותי ועניין אותי, אפילו שיאמם אותי. אני אומר, הרבה יותר, מאוד יכול להיות שזה בגלל חיי היום-יום. חיי היום-יום הם אלה שמעסיקים אותך, הם אלה שתופסים אותך. תזוזת כוחות ודברים כאלה. לא רק הכל. אז ככה, אני גם מדיני, אסטרטגי, יש 1001 דברים, גם את המנהיגים, מה, הם כל הזמן חושבים, הם חושבים על העשייה המדינית, האסטרטגית, הצבאית, הפחד, 1001 דברים שהם מעסיקים אותם יום-יום. יכול מאוד להיות שיש, אז הנה אני פעם, יש תרגילים, מי יודע, אבל זה לא, איך אומרים, זה לא במוקד החשיבה. נוכח אבל. מה? נוכח אבל זה לא... כן, נכון, ומה? בטח. אבל אני יכול אולי רק לשער, שתראה המלחמה, איך שהיא נגמרת, הצבא המצרי מובס, אין לו חיל אוויר, נאצר הולך להתפטר, אין בחומר שום דבר, דרך אגב. גם לא היה להם בכלל מטוסים לעלות לצלם, וכל המפציצים, חלק נדמה לי מהמפציצים ברחו לזה, נו, מיד לסודן, לא היה להם. זה התחיל לעלות עוד פעם בזמן ההתשה. אבל גם בזמן ההתשה, ואני
ראיתי את גם, כארלד הוא היה אז ראש אמ"ן, בתשה, הדבר שעלה בהקשר הזה זה אנחנו, המפציצים. יום אחד לתפוס את, אם ברגע, אם יהיה לנו רק איזשהו סימן, לתפוס בבת אחת, במכה אחת, את כל המפציצים, ביום אחד להשמיד אותם. מה עם העניין הסובייטי? האם היה חשש, זה מופיע בספרות מדי פעם, לשיתוף פעולה מצרי-סובייטי בנושא הכור? האם... לא, תראה, אני גם היה לי תקופה, מתי הייתי? מ-67 עד 69, 70, אני הייתי רמ"ד מעצמות. הייתי גם אחראי על ערוצים. רמ"ד זה ראש מדור? ראש מדור, כן. אני לא זוכר דבר כזה ביניהם. לא זוכר. תראה, יכול להיות שיש דברים מהסוג הזה, שזה בא לידי ביטוי ברמת של ברז'נייב, סתם אני אומר. קוציגין אז היה, לא משנה. נאסר, עאמר, וזה הכל. וגם, הכל בקיצור. סוף פעם, זה בקיצור, וגם לדעתי אף פעם לא בגלוי. כן. זה אף פעם... הלוא גם כשהיהודים יושבים במעגל סגור, אף פעם הדברים לא נאמרים מפורשות. אף פעם. אז זהו, אני ממש לא יכול לדעת. דרך אגב, בהתשה, כשבאמת ישבנו טוב אז על הרוסים, אני לא יכול לזכור שהיה דבר כזה. אבל בעיקרו החומר שישבנו עליו היה החומר האופרטיבי. אופרטיבי, טקטי, מה לפעמים הולך בלחשושים, בחדרי חדרים, זה לספקולציות.